אולפני לירון, אולפן הקלטות מקצועי ברמת גן. רוצים לתת שיר במתנה? רוצים להגשים חלום ולהקליט שיר? נשמח לראותכם באולפני לירון. התקשרו עכשיו והזמינו מקום עוד היום. אם לא תחכי לי בסופו של היום, תהי חלום שעה בשעה. אם תלך ממני בסופו של דבר, מה שנשאר יהיה חסר השראה. אם את עקבותיך לא אדע לנחש, אני לוחשת, יש בי דימה. אם תלכי ממני לשדה של אחר, לא אבדר לך, אולי את טועה. וללכת, נותן לי כוח, בלילות רק איתך, מהלב הוא שלך. וללכת, נותן את הכוח, לא להיות שלם אני רוצה. אם את עקבותייך לא אמצא לעולם, יגידו אדון. לא אפסיק ללכת בשבילך, אהבה תהיה קרוב, יהיה לנו טוב. וללכת יותר לי כוח, בלילות רק איתך, והלב הוא שלך. וללכת נותן את הכוח, לא להיות שלם אני. Oh,